רושו כותב במכתב כיף א', הכאבים הרבים והסבל הרב והבעיות שמציקים לך לא צצו פתאום. השם שלח לך לאורך נתיב חייך תזכרות קבועות כדי לתקן את דרכיך. השם בכל אופן אינו מעניש את האדם על מנת לשבור אותו, אלא על מנת שיכנע להכיר את רוע דרכיו ויחזור בתשובה. להאשים את הסיבה שהשם שלח על מנת להנשכה או לברוח מהכאבים בדרכים אחרות, כל אלו לא יפתרו בסופו של דבר את בעייתך. כאשר לא התעררת מכל העיתותים שהיוו עליך מביתך, דרבן אותך השם מתוך עסקיך. כשלא נכנעת אליו מכאבים אלו, הביא עליך כאבים פיזיים, כפי שתארת במכתבך. אספסמס אומר על אוילם לבריאס מאלבוינה של תוירה. התוירה נעלב, והתוירה נעלב ומליב אותי. מה זה אלבון שהתוירה מדבר אליך? אתה לא שומע. אלבון זה נקרא שאני אומר שיעור ואנשים צריכים בטלפון. אלבון זה נקרא, אתה לא מתייחס. קודש ברוך ישלח לך סיבות ואתה לא מתייחס. צדיקים לבוח מז'ביז'ה, נשבע כוס ונהיה כולו סוער. שבו לו זה רק כוס, אבל אם אני לא אשמע את אלבון שלם הכוס, ישבור לי את העצמות. אותו דבר, אוי להם לבי, זה שהגעת לכאלה כאבים, זה מאלבוינה של תויר. אתה לא שמעת בעיתותים הקטנים, נלפת את התויר, אוטומטי, את צריך להגיע כמו שדופקים בדלת, לאט לאט, אם לא שופים, צריכים לדחוק חזק. קודש ברוך יעזור שנוכל לשמוע כחית השר. צדיק, הם שומעים את זה, רק חית השר יוצא מהמקום, כבר שומעים את הבורא עולם.